די! אבל זה לא פעל כמו שצריך. איזה גרוע זה היה. תקלטו את זה, דוח שני אחי, כל רכב פה קיבל דוח, דוח שלישי, כל הרכבים פה קיבלו דוח אחי, אני באלה. יואו, קיבלנו עוד אחד. חשבת שתתחמק מאיתנו. איזה קטע, גם הדוח הקודם היה 250 שקל. 500 שקל ביומיים. סבבה, אני רוצה תוכן, אבל לא עד כדי כך. אבל הגזמתם קצת, אני חושב. 10:27, מה השעה עכשיו? 10:41. יואו. אם היינו חותכים 10 דקות לפני, לא היינו מקבלים דוח. איזה בסה, יאללה. טוב, לפחות הסתפרנו. הוא בא לאיתך אחרי זה. נו. אומר לו, מה, שיחקתי עם מתן וזה, וואלה, הוא טוב. ואיתך אומר לו, תשמע, אני קורא את מתן יאללה. תגיד מה התערבות, אני לא יוריד במלא, אני אנצח. אחי, אתה רוצה להתערב על השח, אחי? אין לי בעיה. אני מנצח התערבויות. אני רק רוצה לדעת מה זה שם מולי מאבד. זה כל מה שאני רוצה לדעת. אני לא מפחד מלהוריד גבה, אחי. זה דור איתך. לדור יש שתי אהבות מאוד גדולות בחיים שלו. להתערב ולנצח. לאחרונה דור ניצח את כל החברים בהתערבויות וזה די התחיל לעצבן את כולנו. אז החלטנו לשים לזה סוף. נראה לך שאני הולך להמר על גבה, אתה יודע כמה סקיר. לפחות תוריד גבה. בלי גבה אתה מכפיל את העוקבים שלך לפחות. שלוש משחקים, מי שמנצח בשלושת המחי הרבה. שתיים מתוך שלוש. תנו לנו את זה. המפסיד מוריד גבה. לבחירתו של המנצח, איזה צעד. מתחילים! חבר'ה, אני לא בלחץ. תהיה. אוקיי, זה אחד. עכשיו אני אשייק ביד החזקה שלי. אתה יודע מה אמרתי למתן בתחילת המשחק הראשון? לא משנה מה, הוא מכניס שחור לחור אחר. וזה עידן. עידן מכיר את דור ומתן מעולם הסטנדאפ. אבל מה שדור לא יודע על עידן, זה שהוא היה אלוף הארץ בסנוקר לנוער. וחשוב לציין שהוא החזיק בתואר 3 שנים ברציפות. מה קורה חברים? אז ככה, בשבוע האחרון יצרנו לדור בילדאפ מאוד מפתה בדיוק כמו שהוא אוהב. אמרנו לו שעידן הוא בחור מאוד תחרותי אבל גרוע בסנוקר. או יותר נכון להגיד ביליאר. עידן הגיע לווילה, הם התערבו, ובמהלך כל המשחק עידן דאג לשחק בצורה מאוד עדינה ולא מחשידה. את הסיבוב הראשון עידן לקח, ובסיבוב השני דור הכניס את הכדור השחור לחור הלא נכון, בדיוק כמו שעידן רצה שיקרה. אני מת. אני הכנסתי את השחור, זה יותר כואב שהוא נכנס לאט גם. כפול או כלום, כאילו איקס עיגול 4-2 לך? וואו. אז מה זה משנה גבה אחת או שתיים? כפול או כלום. כפול או כלום! כפול הקל שלי! אז דור החליט להמר על הגבה שלו הכל או כלום. אם הוא מנצח, הוא לא מגלח. אבל אם הוא מפסיד, הוא מגלח את שתיהם. המשחק היה מאוד מאוד צמוד, אבל לבסוף... הוא הפסיד. לא ראיתי בחיים שלי כל כך הרבה כמעטים במשחק אחד. מה שאני רואה בשבילך. אחי, אני לא מבין את החרא הזה, אני מת לה... אחי, מכה של 2,000 פעם. 3 מכות רצוף, אחי. מה אתה עושה להקר? לפני שעורת לו להגבה, אתה יודע, קצת זיכרונות. אני עוד מעט נעשה תמונה כזאת. אני לא יודע איך אני מסביר את זה בעבודה. אני למדתי על עצמי היום, אבל הרבה, לא אכפת. הרמתי את הרמה בפעם השנייה. בשביל זה אין לי בעיה, אחי. בפעם הבאה אני אבוא מוכן, אחי. אם יש לי ביטחון גם ביכולת להתאמן קצת וגם זה, אני בא וההתערבות זה להוריד את הראש. תהיה עדין, עידן, תהיה עדין. רגע, יצא לי עקום. עיניים שלי אתה. התגדל והתגדל שמגה בא. יוצא גבר, תוריד גם באמצע. בוא, והייתי אמור לשכב עם מישהי מחר. תבוא להם בנדנה. אין שר לי חודש לחיות. תשכבי איתי עם חברות שלך. אין לי הבעת פנים עכשיו, אבל אני עצוב. הוא מרים את הגבות, זה לא עולה. כך, שתראה איך יצא לך מאחר. איך יצא? יפה. יפה, אהבת. אגב, הוא לא ניצח אותי פעם אחת. יטמבל. מתן ימיסטי... אני ידעתי! אני ידעתי שעשיתם לי את זה! אני פאקינג ידעתי שעשיתם לי את זה! ימיסטי לי! איך הוא מדבר לידי, אחי? בן אדם בא עם מקל מתברך!
הורג. בא מבת ים בטלפון באזעקה כאילו הוא אמבולנס. לא חשבתי. עידן, בבירור לא ראית גבר עם ביצים בחיים שלך. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלות לעידן לוי, עידן תודה רבה שאתה צופה, תירשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם. יש משהו להגיד? ועידן לוי, שים את הקשור לליווייס, תדבר איתי. זה כל כך גרוע. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם. I'm